اونيفرسيتي عربيتش، يعني عزم كي يوم شلي هو معيك على المشي ومخشول لمشي ومفريع لمشي. זה לא אי שוויון, זה הרבה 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 יותר מאי שוויון. אני לא יודעת לנסח את זה, אבל זה במקום, זה לחיות במקום האחר. ולא הייתה לי נגיעה, איך אני פותרת את זה? אז מדינת כל אזרחיה פתרה לי. והיא הייתה סופר דמוקרטית, סופר שוויונית, היחידה, המצע היחיד. הדמוקרטיה היחידי שאני יכולה להבין שהוא דמוקרטי, כי אני לא יכולה להגדיר, אין לנו זכות להגדיר מחדש מהי דמוקרטיה.